لكن نحن مشترى اخري كنس الى مفكا لما مفقدي مخوزوت اخلطنا لفتوح بسدراس البيقوعي مزومين لفوتس مخونيوت توفيت لسيم سلسلوت ממטענים בכניסות לכל מיני אזורים בכדי לשמור על הערנות של הציבור שלא יחשבו שאפשר להירגע איך אומרים לא ירכב הגמל על חמורו ואין לו מעל לפרוט את הכסף סליחה ניצב אפללו אבל זה רעיון הכי מטומטם ששמעתי בחיים תודה רבה זה תמיד נעים לקבל מחמאות ובטח לעיתונאים אתה רוצה להגיד לי שעוד מעט המשטרה גם תירה קטיושות על הגליל כדי שתושבי הצפון לא ייכנסו לשאננות? היי, מה שחית עליי, היתר עליי? איך ידעת את זה? זה בכלל סודי, איך ידעת את זה? זה התוכנית שלא רצינו לדבר עליה. איך ידעת? הייתה לי אינטואיציה. מה זה? אינטואיציה. היה לי אשתי, שמה משחה, זה עבר לה. היה לה כזה אינטואיציה בגלל. שלוש משחות ככה, תהיו בצומת מרקע עליה. כולה אלה הייתי מורחה עליה, אשתי בצומת אני מוכל לשאול. הם אמרתי לה, תפרע לי כלי אינטואיציה, יעבור לך, יעבור לך. איזה משפחתי להורתי לה את זה. אפללו, המשטרה לא מודאגת מהפיגוע האמיתי הבא? תראה, אנחנו מאוד מודאגים, ולכן אישרנו הוראות לציבור לגלות ערנות, להודיע על כל פיגוע שעומד להתבצע, ואנחנו מקווים, שאיך אומרים, יש פתגם בגמרא שאומר, ואתה לי אתה שאמרת, הבי יודיע, מתי יעשה עין, אתה יותר יעשה עין. ואז תשלחו כוחות לאזור הפיגוע? השתגעת, זה מסוכן, פיגוע, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שהציבור יודיע לנו כדי שלא נגיע. אנחנו מצאנו מטען בחיפה, לקח לנו 10 שעות לפוצץ אותו, הראינו לו מאיפה במסטין. היי, הוא רוסי שהפיגוע תיעמוד ככה פצצה גדולה, הוא תאמרו לו, רובוטי תיריך, אמתה תיריך, אמתה אני יודיע, אם אתה תסתכל עליו, בקרניים אתה יעשיר. ככה, בטינו מאחורה, הוא סגר את כל העיר. ניצב אפללו. אתה בעד הסרת הסגר? אני בעד הסרת הסגר ורק בעד להשאיר גדרות ולא לתת לפלסטינים להיכנס לארץ. אז מה אם זה לא סגר? זה כתר. מה? איזה כתר? מה ההבדל? יש הבדל? חבל שאתה לא לומד עברית בבית ספר. זה כותבים אותו שאלה שלך כמו אחד שתגיד האם הוא יותר בפן אלפביטית? אני אנאלפביטית, הזילו. קודם כל כתר כותבים בלי דגש על החרס, ואת הסגר כותבים עם הבחלץ מתחת לנפנף. יש איזו הודעה שאתה רוצה למסור לציבור? בסיום? תודה רבה שהשארתם לי קצת זמן, עיתונאים מגעילים. אנחנו נמצאים בתחילת הקיץ, ואנחנו במשטרה. מה זה ערים? שאללה, נזכרתי בדיחה על גרוזיני, וזה בא לי פתאום בעצות של ההודעה. אנחנו מזהירים את הציבור, בבקשה לא לשתות מים אחרי הבטיח, לא לחמוד אישית את רעיך, להיזהר לא לבלוע חרצנים של מלגו, ולא לעשות פיפי במים של הסכני. וגם אם אפשר להפסיק לשמוע מוזיקה בשבת. עכשיו תתפזרו לפני שאני מכריז עליכם, שטח צבאי סגור, אני חייב ללכת לבית משפט כי אני משוחרר בערבות, כן. תודה רבה לך, ניצב אפללו. תודה רבה לכם, ואני שמח מאוד שיתקיים בתים ושירות לשירות.